בשעות הערב, מאולפני כאן בירושלים. חדשות הערב. הריסה תחת אש. בלעדי, כתבנו במבצע להריסת בתי המחבלים מהפיגוע באריאל. ירי, אימותים, זריקות אבנים ובקבוקי תבערה ופיצוץ המבנים. צהל נחוש, סגור מעגל עם כל מחבל. איום השביתה ב-1 בספטמבר, מיד הסכומים שהמורים טוענים שיפסידו, אם יסכימו להצעת השכר הנוכחית של משרד האוצר. עלייה דרמטית שלא הייתה כזה מעולם בשכר המורים של 30%, אין ספק שיש כאן לא פחות ממהפכה. הבריחה מכלא גלבוע. מפקד הכלא חשף בוועדת החקירה שהרצפה מולאה בקלקר במקום בבטון. מיד המסמכים שחושפים כך אפשרו בכלא למחבלים לשהות באותו תא. סדרת הכתבות לוחמות בחזית. ערב טוב מחלקה אחת. ערב טוב המדה. מעולה, עכשיו אנחנו נתחיל במסע. בפרק השלישי, הצעירות מהיישובים השמרניים שעסוקות בחופש הגדול בהכנות לגיוס. המשפחה שלי היום מעדיפים שאני אלך לשירות. יש הרבה עדפות שאני כאילו סוג של אולי הורסת לי את החיים. דבור פורש מהנבחרת. אחרי הבוז שספג עקב ביקורתו על כוחות הביטחון, הכדורגלן הערבי-ישראלי לא השתתף במשחקי הנבחרת. לבוא למגרש ולקלל אותו, בכל מגרש שלו, בוז, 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 אסור לך להתבטא, אסור לך להגיד מילה. מעלה וחצי, פרויקט מיוחד על ישראל ומשבר האקלים. זה מטורף, מזג האוויר השתגע. הערב יפעת גליק על החום שפוגע בחקלאים, והאם צריך לחשוש ממשבר מזון? גידלנו וטיפחנו וריססנו והשקענו והכרנו כל עץ ועץ. מה אנחנו משאירים לנכדים שלנו? החקלאות הולכת ונכחדת. וגם הבלוף של איקאה. בשיא הסייל, משלוחים מאחרים, מוצרים לא מגיעים ונציגי השירות לא עונים. הספה שקניתי היא כבר הייתה אמורה להיות אצלי לפני שבועיים. ההובלה שהזמנו... אבל אין תשובות כרגע על הפנייה בכלל. חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. שלום וערב טוב לכם. 3 חודשים מהפיגוע באריאל שבו נרצח המאבטח ויאצ'יסלב גולב. אנחנו פותחים הערב בתיעוד מיוחד ממבצע הריסת הבתים של שני המחבלים שביצעו את הרצח האכזרי הזה בעמדת השמירה מטווח אפס. מאות פלסטינים יידו אבנים לעבר הכוחות, ירו והשליחו בקבוקי תבערה. כתבנו הצבאי איתי בלומנטל התלווה לכוחות הלילה בשומרון ומביא תיעוד בלעדי. מאות לוחמים מחטיבת אפרים יצאו הלילה למבצע להריסת בתי שני המחבלים מהכפר קראוואט בני חסן שרצחו את המאבטח ואצ'יסלב גולב בצומת הכניסה לאריאל. מה המשימה שלכם כאן הלילה? אז הלילה כוחות הלוחמים של חטיבת אפרים נכנסים לקראוואט בני חסן כדי להשמיד שני בתי מחבלים. יש כאן בשעה שאנחנו מדברים מאות לוחמים שפרוסים בכפר, מחזיקים למעשה את המעטפת בשביל לאפשר לכוחות ההנדסה בעצם לבצע את המשימה ההנדסית של השמצת הבתים. כבר בכניסה לכפר הפלסטיני, 7 קילומטרים בלבד מאריאל, קשה שלא להבחין בתמונות המחבלים יחיא מרי ויוסוף אסי מאתרות כמעט כל פינה. אנחנו כבר נמצאים בקראוואט בני חסן, שני כוחות שיוצאים במקביל כדי להרוס את בתי המחבלים. אנחנו נכנסים לעומק הכפר בכוחות גדולים של צהל ומגב, בזמן שמאות פלסטינים יורים זיקוקים, סורקים בקבוקי תבערה, אבנים ובקבוקי צבע. לוחמי מגלן, גדוד רם של פיקוד העורף וגדוד המילואים 9300, בודדו את בתי המחבלים והרחיקו עוברי אורח. משפחות המחבלים ודיירי המבנים הסמוכים נדרשו להתפנות. כרגע הבית של המחבל מבודד, ובעצם לאחר בידוד הגזרה והרחקת הדיירים מהבתים הסמוכים, יתחילו כאן בהריסת ביתו של המחבל. מחבל, מפגע, ששפך דם. אנחנו כגישה צהלית, אני חושב, התקפיים, ופיצוץ בית מחבל
עם דם על הידיים, זה המעט שאפשר לעשות. אל ביתו של המחבל יוסוף אסי נכנסו עשרות לוחמי יחידת יעלום של חיל ההנדסה שנערכו להריסת המבנה באמצעות חומרי נפץ. אנחנו מכניסים מטעני קדח קטנים מאוד בפריסה לאורך המבנה, כשאנחנו מתמקדים בעמודים המזוינים שתומכים את המבנה ובקירות הבלוק מסביב. מדובר פה במטענים מאוד מאוד קטנים שנכנסים לתוך הקדחים האלו, וביחד אנחנו מכניסים את המבנה. במקביל החלו כוחות הנדסה להרוס את ביתו של המחבל יחיא מרי באמצעות דחפור, החשמל והמים נותקו, הקף החלה לכרסם את המבנה בשיטתיות מלמעלה למטה. את האיתור הזה שמאחורינו החלטנו להרוס אותו על ידי צמא, ההחלטות הן משיקולים מקצועיים ומבצעיים נטו של התאמת החימוש למטרה. אם הם יבנו את הבניין הזה עוד פעם? אם הם יבנו את הבניין הזה אנחנו נהרוס אותו, צהל נחוש. לסגור מעגל עם כל מחבל. זה לקח קצת יותר מ-50 דקות עד שהבניין בעל שלוש הקומות הפך לפסולת בניין. זה מה שנשאר מביתו של אחד המחבלים, כמעט ששום דבר, וכבר השופל כאן שסיים לעבוד יוצא החוצה, ועוד זמן קצר הכוחות מתקפלים. יש. ובינתיים בצד השני של הכפר לוחמי יהלום סיימו את ההכנות. בלחיצת כפתור אחת, בית המחבל הפך לאיי חורבות. 3, 2, 1. בשעות הבוקר יצאו מאות הלוחמים מהכפר הפלסטיני, והמשימה הושלמה בהצלחה. אנחנו מסתכלים על 4 חודשים של מבצע שובר גלים. אני חושב שאפשר לומר בזהירות שאנחנו רואים ירידה בכמות ההתראות, אנחנו רואים ירידה בכמות הפיגועים. אני חושב, אני מקווה, שאזרחי מדינת ישראל מסתובבים היום בתחושת ביטחון טובה יותר מאיפה שהיינו בתחילת המבצע. הריסת בתי המחבלים שעשו את הפיגועים בגל הטרור האחרון ניתחו במשך שבועות ארוכים בגלל ביקורו של הנשיא ביידן בישראל. כעת נערכת אוגדת יהודה ושומרון להרוס את בתיהם של המחבלים שעשו את הפיגועים בתל אביב ואלעד, שעדיין עומדים על טילם. ואיתי בלומנטל כתבנו, אנחנו ממשיכים איתך ועם המתיחות סביב אסדת קריש בעקבות נאום נסראללה אתמול, כוננות סי סביב האסדה הזאת. נכון, מיכל. בעקבות האיומים של נסראללה, מערכת הביטחון וצהל מגבירים את הכוננות סביב אסדת קריש. אנחנו נגיד, בשבועות האחרונים, מערכת הביטחון כבר נמצאת בכוננות גבוהה, אבל הנאום המאיים של נסראללה בהחלט מחדדת את הכוונה להגן יותר. מי שאחראי על ההבטחה על האסדה זו חברת אנרג'יאן, אבל מי שאחראי על המים הכלכליים של ישראל זה כמובן צה"ל, ושם נערכים גם באמצעות כלי שיט של חיל הים וגם כלי טייס של חיל האוויר. כרגע הכוננות היא בשיא. תודה רבה, איתי. ועוד על המתיחות הזאת והאיומים של מנהיג חיזבאללה, נסראללה, והדברים שאמר לציון 40 שנה לארגון, בכתבה של ראש תחום העולם הערבי, רועי קייס. إذا ذهبت الأمور إلى حرب أنا أقول للبنانيين يجب أن يكون لديهم أولا ثقة بربهم. גם אתמול מנהיג חיזבאללה חסן נסראללה נשמע לוחמני יותר מבשנים עברו בנוגע לאפשרות של עימות עם ישראל בתקופה הקרובה. הרקע, הבעילות מצידו לפתור את הסכסוך הימי עם ישראל והפקת הגז הקרבה משדה קריש הישראלי בים התיכון. אמרנו אנחנו סנמנע اخراج النفط والغاز الاسرائيلي ما لم يسمح للبنان باستخراج النفط والغاز الاسرائيلي ولو ادى ذلك مش انه نحن رايحين نعمل حرب عم نقول ولو ادى ذلك انه بياخذ على الحرب منروح على الحرب طبعا هون قرار الحرب صار عند اسرائيل נסראללה אמנם לא רוצה להיות מואשם בלבנון כמי שהצית את האש כמו ב-2006, אבל לא מפסיק לאותת שהוא מוכן להסתכן מול ישראל. שיגור הכטב"מים לשדה קריש בתחילת החודש היה האיתות הראשון. אידה בדה אסתחרג' אל-נפט ואל-גז מן קריש באיילול ולבנן בעד מאחד חקו, יעני רוחנה על משקל. ומדה סנפעל? בתשוף יומת. אללה חאול שהוא מדה נעמד. וכאן נשאלת השאלה האם הרטוריקה הזאת יכולה לגרום לנסראללה באמת ללכת עד הסוף. במילים אחרות, למלחמה עם ישראל אחרי 16 שנים של שקט יחסי. התשובה היא פה פשוטה, לקחת ברצינות את האיומים, להיערך. אם יפגעו באסדה
או בכל אסדה אחרת, זה כמובן עימות שיכול להגיע לממדים מאוד רחבים. אם וصلت الامور الى الخواتيم السلبيه نحن لن نقف فقط في وجه كاريش. هلا سابت ايام تموز سجلوا المعادله الجديده كاريش وما بعد كاريش وما بعد ما بعد كاريش. מאז מלחמת לבנון השנייה נסראללה נתפס כשחקן מחושב מאוד, כזה ששוקל היטב כל צעד שעושה ושאינו ממהר לגרור את הזירה הלבנונית המשוסעת לימי לחימה, בייחוד כשהכלכלה קורסת והביקורת עליו נשמעת היטב. אז מה הוא בעצם רוצה? הוא רוצה פשוט לקחת חסות על הסכם עם יהיה ולומר, אני מגן על לבנון, בזכותי בכלל יש יתרונות ללבנון בעימות הנמשך עם ישראל. מה שברור הוא שנסראללה מנסה לצייר את עצמו כגורם היחיד שמסוגל להגן על לבנון ועל משאבי הגז והנפט שלה, אלה שיצילו אותה מהתאום הכלכלית. אך לא מן הנמנע שביומיו הגוברים והקונקרטיים עלה על עץ גבוה מדי. יש לחיזבאללה קרוב ל-100,000 טילים ורקטות. יש להם מאות כטב"מים שמכוונים על מטרות אסטרטגיות ועל מרכזי האוכלוסייה, וכמובן גם על אסדות הגז של מדינת ישראל. הפוטנציאל הזה, ברגע שהוא קיים, יהיה מומש. אחת הביקורות הנסראללה בלבנון ומחוץ עליו בשנים האחרונות היא שהפך למשרתה של איראן. על כן יש מי שתוהה האם ידה של טהרן גם במתיחות הנוכחית בין חיזבאללה לישראל. תראה, אנחנו לא יודעים איפה הם האיראנים פה מאחורי הקלעים, אני חושב שלא. אני כרגע לא חושב, זו דעתי, שהוא יחליט על דעת עצמו, ללא אישור האיראנים, ללכת כרגע לפגיעה באסדה שלנו, מתוך הבנה שזה יתפתח לדבר הרבה יותר חמור. עם כל הכבוד למשתנים הכלכליים, הפוליטיים והאזוריים שהוצגו כאן, מבחינת ההחלטה של נסראללה ללכת או לא ללכת לעימות עם ישראל, אסור לשכוח את המשתנה הדתי, זה שבוער בעצמותיו להביא לחיסולה של הישות הציונית במרכאות. אני משהד עندي משהד ناس ضب بشنته رايحه على المطارات وعلى المواني وعلى المعابر الحدودية مع مصر ومع الأردن. إذا إذا هذا المنظر لبالي يعني هذا كيان ليس له مستقبل. מנהיג חיזבאללה ממשיך לטעון שהכדור בידיים של ישראל וארצות הברית בכל הקשור לפתרון הסכסוך הימי עם לבנון. אך הרטוריקה הלוחמנית שלו לאחרונה מראה שהוא מוכן ללכת יותר רחוק מבשנים האחרונות. הוא בהחלט מכשיר את דעת הקהל בארצו לאפשרות של הסלמה. נשארים העניין הזה ברקע האיומים האלו של נסראללה. גילי כהן, כתבתנו המדינית, את מספרת ערב שהמשבר הימי בין ישראל ללבנון על סף פתרון. נכון, כך לפחות מעריכים גורמים בכירים בישראל, שחלק מהסיבה שנסראללה מעלה את רף האיומים שלו, היא בדיוק מכיוון שהסכסוך הימי הזה נמצא על סף פתרון. השליח האמריקני עמוס הוכשטיין צפוי להגיע ללבנון בשבוע הבא, ולפי מה שאנחנו מבינים, ההסכם המסתמן יכלול לכלו פשרה בין הדרישה הישראלית לדרישה הלבנונית, אבל גם הסכמה שאותה חברה שצפויה לקדוח בשטח הכלכלי של ישראל תהיה זו שתעשה את אותה פעילות גם בשטח הלבנוני. זה לפחות על פי מה שמעריכים גם בארצות הברית, אבל גם בישראל, יסייע בהרגעת הרוחות. יש עוד כל מיני אלמנטים בתוך המתווה עצמו של פתרון הסכסוך הזה, אבל אין ספק קריש תהיה בצד הישראלי. ובהיבט הזה, ההסכם הזה מציב את נסראללה מבחן, ולכן, כך על פי בכיר ישראלי, יש ניסיון מצידו לעשות פה סוג של מיתוג. אם יהיה פתרון והסכם, אזי זה בגלל ההצהרות של נסראללה, ואם לא, אז הוא ערוך ומוכן להמשיך באותן הצהרות. להבנתי, מחר שר הביטחון גנץ צפוי להתייחס לאותם איומים של נסראללה, בקולו להשיב אליהם, אבל במערכת הביטחון, כפי שאיתי אומר, נערכים ודרוכים לקראת אפשרות של אימות, וגם מאיימים, אם יהיה ניסיון לתקוף את אסדת קריש, ישראל תגיב, ואלו יהיו ימי קרב לא פחות מכך. תודה רבה, גילי, על הדברים. ועכשיו ממשיכים בעניינים נוספים. עוד התפתחות בחקירת העלמותו של מוישי קליינרמן בן ה-16, שנעדר כבר 4 חודשים. לצד החיפושים הנמשכים כל הזמן, המשטרה עוצרת עוד 2 חשודים בשבוע האחרון. כרמל דנגורת מביאה פרטים נוספים.
נכון, מיכל. אז אנחנו יכולים לספר שישנם כעת שני עצורים בחשד למעורבות בעלמותו של הנער מוישי קליינרמן, בן ה-16 ממודיעין עילית, שנעדר כבר כ-4 חודשים, 122 יום. אחד החשודים נעצר אתמול, השני נעצר לפני כשבוע. הוא נעצר בעצם בחשד לאירוע אחר, ובימים האחרונים הוחלט לחקור אותו גם בחשד למעורבות בפרשה הזו. מעצרם של השניים הוארך עד יום ראשון. לצערי, מעבר לכך, אנחנו לא יכולים לספר הרבה. זאת בהחלט התפתחות בחקירה, אבל על פניו לא נראה שמדובר באיזושהי פריצת דרך שתוביל לפענוח הפרשה. עורך דינו של אחד החשודים, חן הולנדר, אומר כי מדובר במעצר שמהר מאוד התברר כמיותר. תודה רבה, קרמל. אחרי שלוש יממות של משבר חריף בין ישראל לרוסיה, היום המסרים כבר נשמעים אחרת, ושני הצדדים מרגיעים קצת את המתיחות הזאת, אבל דווקא כאן אצלנו, בתוך הבית, חילופי השמות, והמשבר הזה, גילי כהן, חוזרים אליך בעניין הזה, הופך להיות פוליטי. כן, כמה מפתיע שגם הסוגיה הזו הופכת להיות לקרב שניטש בין הלשכות, בין לשכת ראש האופוזיציה לבין לשכת ראש הממשלה לפיד ושר הביטחון גנץ. נתניהו היום מאשים, וזו למעשה התבטאות ראשונה של נתניהו בעניין שקשור לרוסיה מאז התחילה המלחמה, מתייחס רק למצב של רוסיה, טוען לקשקשת שמתנהלת. מהצד השני, גם גנץ, גם לפיד מגיבים לו, אומרים שאין כמו נתניהו שיכול לדבר על ברברת ביטחונית. לפיד אפילו, דוברו של לפיד אפילו אומר שאין משבר בין המדינות, בין ישראל לבין רוסיה. ובכל זאת, כמה דברים שכדאי לומר דווקא כעת. למרות הניסיון גם של ישראל וגם של רוסיה, להנמיך את הלהבות, אולי להתמקד בציר המשפטי גרדה של האימות הזה, ולומר שהם מוכנים לדיאלוג, עד לרגע זה ממש, עדיין המשלחת הישראלית לא קיבלה ויזות ועדיין שוהה בישראל. כאשר הדיון המשפטי צפוי להיות ביום חמישי, זה משאיר רק את מחר, גם כדי לטוס וגם כדי לנסות לשכנע את הרוסים. זה דבר אחד. דבר נוסף, בכירים בישראל סבורים שזה לא סוף הסיפור. גם יהיה איזושהי דין ודברים עם הרוסים, אולי כנסות שיוטלו על הסוכנות וניסיון כך לדחות את הקץ בנוגע להמשך פעילות הסוכנות בשטח רוסיה. הם סבורים שזה ממש לא סוף הסיפור. אגב, בדיונים שהתקיימו השבוע, דיונים פנימיים, גם עם ראש הממשלה, בכירי הסוכנות אפילו אמרו, אנחנו ערוכים להעתיק את פעילותנו אל מחוץ לשטח רוסיה. אולי זה גם מסר לבאות. תודה, גילי. וגם אם בשעות האחרונות אז יש ניסיונות כלשהם לרקח את המשבר הזה, עמיחי שטיין, אתה מביא פרטים חדשים על הביקורת בקרמלין בנושא האוקראיני. נכון, אז אנחנו מדברים הרבה על הכעס ברוסיה בעקבות התמיכה הישראלית באוקראינה. היום אנחנו מדברים על פרט מאוד מעניין שבקרמלין די זועמים עליו. גורם המקורב לקרמלין אומר לנו שלמעשה יש כעס מאוד גדול בקרב הממשל במוסקבה על כך שישנם דיווחים על מאות ישראלים שבתקופה האחרונה הצטרפו לצבא אוקראינה ולמעשה לחמו לצידם. הם אומרים, איך הייתם מגיבים אם למעשה רוסים היו מצטרפים לחמאס ונלחמים נגד ישראל? ובנוגע לכל הסיוע הישראלי אוקראינה, הם מעלים טענה, אפשר לומר, די זהה. שם הם אומרים, על כל לחשוש שאנחנו מסעים לאיראנים, או על כל דיווח בתקשורת שיש איזה סיוע איראני, סיוע, סליחה, רוסי, לאיראן, אתם באים אלינו בטענות, לכן ברור שתהיה תגובה רוסית על סיוע כל כך מסיבי לאוקראינה. ובכל זאת חשוב להדגיש, בקרמלין מבהירים, מדובר בעניין משפטי, לא קשור לכעס שלנו על המדיניות בכל הקשור לאוקראינה. רק היום הקרמלין פרסם רשימה של ארגונים לא רצויים שלא אמורים לעבוד ברוסיה, ולכן הם אומרים, הסוכנות היהודית, גם אם לא יתאפשר לה לעבוד, היא רק אחד מאותם ארגונים שאינם רצויים בעינינו. תודה, מיכאי. אחרי שראש הממשלה לפיד ושרת הכלכלה כשלו בבלימת ההתייקרות של הלחם, בשבוע הבא יעלו מחירי הלחם והחלה ב5-8%, פעימה ראשונה מתוך 3 שמתוכננות. ברקע הדברים, לצד גל עליות המחירים שמתרחב, יושב ראש ההסתדרות ארנון בר דוד יוצא למתקפה וקורא לחרם צרכנים נרחב. הנה הכתבה של דנה ירקצי, כתבת התחום הכלכלי. אחרי שורה של רעיונות לא ישימים שהעלתה הממשלה בניסיון למנוע את העלייה החדה של מחירי הלחם המפוקח, ראש הממשלה יאיר לפיד ושרת הכלכלה נכנעו למאפיות והגיעו אל המוצא האחרון, הסרת הפיקוח מהלחם, בתמורה לעליית מחירים מתונה. ההסכמות שהגיעו אליהם היום הם אחד האבסורדים הכי גדולים, כי הם לא יורידו את המחירים, הם רק יגרמו להעלאות מחירים. דבר ראשון, ההתמתנות הזאת היא לתקופה מאוד צרה בעליית המחירים, היא לא באמת משמעותית. כשהמאפיות מסתכלות, הן מסתכלות לטווח ארוך. שוק הלחם הוא שוק ריכוזי, ולכן שם אין לאף אחד אינטרס להוריד את המחיר. ברגע שהלחם יצא מפיקוח, המחירים יעלו.
על פי ההסכמות, הלחם האחיד יתייקר בשתי פעימות והמחיר יעלה בשיעור של 21%. בפעימה הראשונה מחיר הלחם האחיד והחלה יעלה בשיעור של בין 5-8%. בתמורה, באפריל 2023 יוסר הפיקוח. מהלך שבטווח הארוך עלול לפגוע בשכבות החלשות, לכך התנגדה מלכתחילה שרת הכלכלה. הבעיה היא לא הפיקוח, הבעיה היא היעדר תחרות. הממשלה צריכה לפעול להגדלת התחרות ולהחזיר את הפיקוח אם המחירים לא ירדו בעקבות הירידה הצפויה במחירי החיטה. במצב שאין תחרות, השחקנים הגדולים, יחד עם בעלי הרשתות הקמעונאיות, דואגים ליצור מרווחי שיווק גדולים, והשחקן לא נהנה ממחיר שיכול היה להיות מחיר יותר נמוך. בזמן שהממשלה לא מספקת פתרונות למשבר יוקר המחיה, ומנהיגות כלכלית אינה נראית באופק, נכנס לזירה שחקן חדש, על כך פרסמנו לראשונה בכאן חדשות. יושב ראש ההסתדרות ארנון בר דוד, שיצא היום נגד ענקיות המזון, וקרא לציבור ולוועדים הגדולים לפתוח בחרם צרכנים. אנחנו, אזרחי מדינת ישראל, והעובדים במדינת ישראל, לא שבועים של אף אחד. חברה שתתחזר על אזרחי מדינת ישראל, על הישראלים, תצטרך להתמודד עם ההשלכות של המהלכים שלה על ידי חרם צרכנים שאנחנו נפעיל עליהם החל מהיום. שסטוביץ', דיפלומט, קימברלי, נגמרה החגיגה. בקרב החברות כינו את המהלך הזה היום פופוליזם. התפתחה כאן מגמה של פופוליזם מאוד חמורה של מרדף אחרי יבואנים. בעוד שהמאבק האמיתי להורדת יוקר המחיה אינו מול היבואנים. הוא דווקא חייב להתמקד בפעולות של מדינה. למדינת ישראל אין תשובות, והם עסוקים בלפזר את עצמם לדעת, והם הולכים לבחירות, אחרי בחירות, אחרי בחירות. אני מתחיל להתקרב, לקבל החלטה, לצאת לרחובות ולסגור את המדינה על הרקע של יוקר המחיה. ובזמן שהממשלה והמגזר הציבורי אינם פועלים נגד אותם מונופולים, נותר רק לדרוש מהציבור לצאת למלחמה משלו. אז כפי שראינו, יושב ראש ההסתדרות מכריז מאבק ביוקר המחיה, שאול אמסטרדמסקי פרשננו, וחלק מהצעדים בתוכנית שלו בכלל יגרמו לעליית מחירים. נכון, מיכל. אני מודה שאני באופן אישי בעד שגופים ציבוריים ואישים מרכזיים, כמו יושב ראש ההסתדרות, יקראו לצרכנים לגלות צרכנות נבונה ולקנות מוצרים של חברות שלא מתייקרים או תחליפים לא ממותגים. זה אחלה, זה בהחלט יוצר איזשהו לחץ צרכנים משמעותי על החברות. אבל חוץ מזה, אם מסתכלים ממש לתוך הקרביים של התוכנית שיושב ראש ההסתדרות הציג היום, עולים כמה סימני שאלה. דבר ראשון, יש שם כמה צעדים שבמקום להילחם בירידת המחירים, עלולים ממש להעלות את המחירים למעלה, בעיקר שני צעדים. דבר ראשון, מתן תוספות יוקר לעובדים ברגע שהאינפלציה עוברת איזשהו אחוז, אחוז שאנחנו מאוד, אנחנו כבר נמצאים בסביבה שלו, ברגע שיהיה מנגנון של הצמדת מחירים, כמו שהיה אי שם בתחילת שנות ה-80, זה עלול להחמיר את האינפלציה. קנה לאיזשהו צעד אחר שההסתדרות מציעה, שלחלק מענקים של עד 4,000 שקלים לעובדים ששכרם נמוך מהשכר הממוצע במשק, גם זה בסופו של דבר יכול להעלות את המחירים. סימן שאלה נוסף שעולה לגבי התוכנית הזאת הוא שאין ממש עלויות ומקורות תקציביים לכל מיני צעדים שההסתדרות מציעה שם. היא מציעה לסבסד את המים ואת החשמל ואת הדלק וגם את המוצרים שנמצאים בפיקוח, בין אם זה ביצים ולחם וכו'. היא מציעה לתת הנחות מפליגות לאנשים שרוצים לקנות דירה ולא מצליחים. הצעדים האלה יכולים לעלות גם עשרות מיליארדים, לא ברור מאיפה יבוא הכסף הזה, בטח בתקופה כזו שאין ממשלה בכלל שיכולה לעשות את הצעדים האלה. והדבר האחרון, ההסתדרות בעצמה יש לה איזשהו חלק ביוקר המחיה, היא לא אחראית הבלעדית, אבל למשל, אם ההסתדרות קוראת לפתוח כל מיני ענפים של המשק ליבוא מקביל ולהביא מוצרים מחול שיביאו לתחרות בענפים האלה, ואז היא מציינת בסוגריים, אבל צריך לשים לב שזה לא יפגע בעבודה המאורגנת באותם מפעלים, זה מין, את יודעת, חצי קריצה כזו של, כן, אנחנו יודעים שאנחנו בעצמנו תורמים ליוקר המחיה, אבל אנחנו עושים את זה מתחת לשטיח ולא נתייחס לזה באמת. שאול, תודה רבה. אחרי פיצוץ נוסף במסע ומתן בין משרד האוצר להסתדרות המורים, היום נשמר הנתק בין הצדדים. שרת החינוך מוסיפה ערב הצעה משלה. לירן חוג'יינוף כתבנו לענייני חינוך. המורים טוענים שהצעת האוצר רק תגרום להם להפסדים של מיליוני שקלים, ועתה עם המספרים המדויקים.
נכון, תראי מיכל, אם אתמול דיברנו כאן על זה שבהסתדרות המורים מאוד מאוד זועמים על ההצעה של משרד האוצר, אז הערב מגיעה באמת הצעת פשרה, הצעת ביניים, אפשר לקרוא לזה, של שרת החינוך יפעת שאשא ביטון, אבל גורמים באוצר כבר כותלים אותה ואומרים שמדובר בהצעה פופוליסטית, הם אפילו גורם באוצר מכנה את זה, העתק הדבק להצעה של הסתדרות המורים, ואומרים ששרת החינוך בהצעה שלה אפילו יכולה לגרום נזק ולפגוע ממש בתקציב המדינה. אז מה באמת כוללת ההצעה של שרת החינוך שכל כך מתנגדים לה במשרד האוצר? קודם כל אנחנו מדברים על שכר המורה המתחיל שיעלה ל-9,500 שקלים, 500 שקלים יותר ממה שהציע אתמול האוצר, 500 שקלים פחות ממה שמוכנים בהסתדרות המורים. שכר המנהל החדש יעלה ל-20,000 שקלים, זה אומר 2,000 שקלים יותר ממה שהציעו אתמול באוצר. ולב המחלוקת, עניין המורים הוותיקים, במשרד החינוך מציעים עד 1,200 שקלים בחודש למורה הוותיק ביותר, ובעיקר הם מדברים על לשמור את אותם הטבות שכרוכות בוותק ובדרגה, מה שבמשרד האוצר רוצים לצמצם את הפער שם. שרת החינוך מדברת גם על הערכת בית הספר של החופש הגדול לכל חודש יולי והרחבה לכיתה ד', זה יכול לעלות מיליוני שקלים, ולכן במשרד האוצר ממש קוטלים את ההצעה הזאת, כך שאפשר לומר שהמסע ומתן בעניין הזה לפחות תקוע. בעניין הזה יש אתמול גם כמובן את הצעת הסתדרות האוצר ששמענו, הסתדרות המורים, אומרת, אנחנו עשינו חישובים, אנחנו נפסיד כאן מיליונים, בשנה הראשונה 850 מיליון שקלים, בשנה השנייה 1.5 מיליארד שקלים, ובשנה השלישית 2 מיליארד שקלים. זה הערכות של הסתדרות המורים, אם אכן יקבלו את הצעת משרד האוצר, כך שנראה שכל ההצעות שלה לפרק, כל הצדדים שוללים אותם, ואחד בספטמבר אמנם הולך ומתקרב, אבל פתיחת שנת הלימודים הולכת ומתרחקת. עד הרגע האחרון כרגיל, תודה, לירן. אחרי שקיבל מכתב הזהרה, מפקד כלא גלבוע פרדי בן שטרית התייצב היום שוב מול ועדת הבדיקה למחדל בריחת המחבלים. בשונה מעדותו הקודמת, בן שטרית אמר שהוא נושא באחריות, אבל גם הציג לחברי הוועדה חלק מרצפת הכלא שבמקום להכיל 20 סנטימטרים של בטון, הייתה עשויה, כך מתברר, מקלקר. משה שטיינמץ עם הפרטים של העדות הזאת. אחרי שקיבל מכתב הזרה, מפקד כלא גלבוע התייצב הבוקר לשלב השני של דיוני ועדת הבדיקה לבריחה מהכלא. פרדי בן שטרית הפתיע את חברי הוועדה כששלף ממזוודה חתיכות מרצפת כלא גלבוע. הרצפה, כך הראה, עשויה רובה מקלקר. בבית שלי בניתי רצפה 20 סנטימטר. פה, במתקן ביטחון מרבי, זה מה שמצאנו. כשאתה מגלה שזה מה שהיה, זה מחריד. מהקולות ששמעתי זה סיפור של חיסכון בכסף. הכשל ההנדסי שחשבנו שתוקן, זו התקלה המרכזית שאפשרה את הבריחה. את החלק הזה מרצפת כלא גלבוע מציג היום מפקד הכלא פרדי בן שטרית לחברי הוועדה, ותראו, יש כאן שכבה של בערך 20 סנטימטר שאמורה להיות כולה בטון. מתברר שהחלק התחתון, רוב הרצפה, פשוט עשויה מקלקר. האסירים, יש לציין, חפרו בבטון ולא בקלקר. בכירים בשב"ס מעבירים היום, רצפת הקלקר בנויה רק במקומות בכלא בהם אין אסירים באופן קבוע. כל התאים, האגפים והחצרות בנויים מבטון. לפני מכתבי העזרה טען מפקד הכלא כי האחריות של צמרת שב"ס, המטרה אז הייתה לא להיות הבכיר ביותר שמוזהר. היום הוא אומר, אני כמפקד עשיתי את הפעולות הנדרשות. היו כשלים של פקודיי בכלא, אני לוקח עליהם אחריות. יש סוערת שמדווחת מספר שעות שרואה אסירים בשעה שאין אסירים. יש אסיר שלא אמור להיות בתא, ויש תקלת זיהוי בטאבלט, נשאל בן שטרית. מדובר בתקלות ובהצטברות של מספר תקלות יחדיו, ענה. כל תהליכי הפיקוח והבקרה שאעשה לא יוכלו להבטיח אפס תקלות. מה שקרה זה רצף תקלות, חוסר מזל מבחינתנו, דברים שהתחברו יחדיו. יושב ראש הוועדה פינקלשטיין, אתה אחראי, במובן כל מה שתחתה יש לי אחריות עליו, או במובן גם אני בין האשמים? בן שטרית, אם יכולתי לתקן את הטעות, הייתי עומד שם. פינקלשטיין, אתה לא עונה. בוא תראה. היום התברר כי מינואר 2021, אחרי שכבר החלה חפירת המנהרה, בוצעו בתא 5 אגף 2, 27 חיפושים. ובכל זאת, המנהרה לא התגלתה. מפקד הכלא אמר, הבעיה היא האמצעים שיש לצורך חיפושים. אלו האמצעים הדלים והטיפשים. אין אלמנט טכנולוגי. זה מה שיש לסוערים, ועם מה שיש הם עושים את מה שהם יכולים הכי טוב.
אז מה גרם לבריחה? בן שטרית אומר, התקלה המרכזית שאפשרה את הבריחה הינה הכשל ההנדסי, שכבר נתגלה ב-2014 ולא טופל בזמן שכולנו חשבנו שטופל. בשבועיים הבאים התייצבו גם מפקד המחוז, סגן הנציבה ונציבת שבס קטי פרי בעצמה. ארבעת בכירי שבס שהוזרו על ידי הוועדה ינסו לשכנע, אנחנו לא אשמים בבריחה. ובהמשך לישיר לעדות המדהימה הזאת הערב, אנחנו מפרסמים מסמכים שמראים איך בחיל הגלבוע אפשרו לאסירים שהיו בסיכון גבוה לבריחה לשהות באותו תא במשך חודשים, שזה הרבה מעבר לנועל המותר. משה שטיימץ, אתה חושף את המסמכים האלה. כן, מיכל. פקודת שב"ס קובעת שאסיר בסיכון גבוה לבריחה, המכונה סגב, לא ישה באותו תא יותר משישה חודשים, והמסמכים שנראה מיד מגלים איך קרה שהאסירים, או לפחות חלקם מששת הנמלטים, היו באותו תא לפחות תשעה חודשים לפני הבריחה, בעצם מדצמבר 2020, הזמן שהם התחילו לחפור את המנהרה. לידינו הגיעו כרטיסי האסיר של האסירים הנמלטים, והכרטיסים האלו מתעדים את התנועות של האסירים במהלך מאסרם, בין תאים, בין אגפים ובין בתי כלא. קחי לדוגמה את האסיר הנמלט מחמוד ארדה. הוא מגיע לראשונה לתא הבריחה, אגף 2, תא 5, בדצמבר 2020 כשמתחילה החפירה. ואז במרץ 2021, ארבעה חודשים אחר כך, הוא עובר לתא אחר, ועל פי רישומי שבס, שוהה בו 11 שעות ו-6 דקות. ואז חוזר בחזרה לתא הבריחה. ביוני הוא עובר שוב לתא אחר ל-24 שעות ו-50 דקות, חוזר לתא הבריחה, ארבעה ימים אחר כך עובר לאגף אחר למשך 6 שעות ו-10 דקות, וחוזר לתא הבריחה עד שבספטמבר הוא נמלט ממנו עם חבריו. במהלך אותו קיץ שלפני הבריחה, עורך מחוז צפון של שירות בתי סוהר, שממונה על כלא גלבוע, ביקורת בנושא הסגבים בכלא גלבוע. והביקורת, המסמך שהגיע לידינו, נראה אותו גם עכשיו, מגלה שבשב"ס היו משוכנעים שהמצב בכלא תקין, אולי בדיוק בגלל זה, בגלל הקומבינה הזאת של האסירים. תראי את סעיף 5 במסמך, ביצוע רוטציה באגף או בין התאים אחת לשישה חודשים, תקין. קיים מעקב סדור אחרי הנושא. עכשיו נאמר, אנחנו לא יודעים האם האסירים עצמם עשו פה תרגיל, מה שבטוח בחלק גלבוע היו צריכים לשים לב, לא ברור גם למה במחוז לא ראו את זה, הדברים האלה בוודאי התבררו בוועדת הבדיקה. בהחלט, תודה. מכאן לתיעוד מטריד של שוטר מכה תושב בני ברק לעיני המצלמות. האזרח התבקש על ידי השוטרים לעצור בצד הדרך אחרי שככל הנראה ביצע עבירת תנועה. כשסרב להזדהות ולטענתם ברח מהם, אחד השוטרים פשוט סתר לו ודחף אותו. תמר אלמוג, פרשניתנו לעניין המשפט, שוחחה עם האזרח שהותקף ומביאה את התיעוד. הרגשתי חסר אונים שאני נמצא בידי המשטרה בעצם, ובעצם אני מקבל מכות ואין לי מי שיהיה איתי ולצידי, והרגשתי כמו שעשו לו לינץ'. אני, שם בדוי, היה בדרך מנמל התעופה כששמע ששוטרים קורזים לו לעצור בצד. מהרגע שעצרו אותי, ביקשו ממני את תעודת זהות, ואז אמרתי לו, רגע, תגיד למה אתה צועק, מה קרה? אך מה שהיה אמור להסתיים לכל היותר בדוח, הידרדר למה שניתן לראות בסרטון הזה שצילם עובר אורח. השוטר שהיה בניידת התחיל להרביץ לי מכות בראש, בוקסים, ממש בלי לרחם. והשוטר, אני אומר לו, מה עשיתי? פשוט הוא היה כאוס ועצבני, והרגשתי שהוא רוצה פשוט להרביץ. זה לא היה שוטר ואזרח, זה היה כאילו אני אויב שלו. במשטרה אומרים כי התיעוד חלקי, ומה שקדם לכך, הוא שהנהג עוכב לאחר שביצע עבירת תנועה, סירב להזדהות לצורך רישום פרטיו ולהתלוות לשוטרים, ובשלב מסוים החל בבריחה מהשוטר, שאף נחבל במהלך הריצה ונדרש לטיפול. לאחר שהנהג נעצר, המשיך להתנגד אקטיבית לאיזוק, מה שהצריך הפעלת כוח סביר. השלב הזה נקלט במצלמות הגוף של השוטרים. אתה קודם כל תזדהה את מה שאומרים. תן לי עכשיו תודה, אתה כרגע מורכב. לא תבוא, אתה תהיה עצור. תן, אני עצור. תן לי עדיין שלך מהר. בוא לפה. תודה לך לעצור. אלא שם היא מלכתחילה לא ממש החיש את התיאור הזה, אלא סיפק הסבר אחר להתנהלותו. ראיתי שהוא קצת פועל בכוח. הלכתי אחורה והתחלתי לרוץ קצת בגלל שמאוד פחדתי ממנו. הוא התחיל לרוץ אחריי ועצרתי באיזשהו שלב רחוק ממנו. כך או כך, ספק אם הדברים מסבירים את אותן דחיפות וסתירות שנראות כאן כשאני כבר בידי השוטרים. בנוסף, לחלק הזה לא התקבל תיעוד ממצלמות הגוף, אלא רק מהסרטון שצילם עובר האורח. לא מתקבל לדעת שאזרח ייעצר על ידי המשטרה סתם, בלי שום סיבה, ואז שלושה שוטרים יתנפלו עליו ויקו אותו נמרצות. והדבר הכי חמור זה שהשוטרים אחר כך ישקרו ויגידו שלא היה שום דבר, ואלמלא עובר אורח, אזרח טוב שצילם ותיעד את הדברים, לא היינו יודעים מה באמת קרה שם. מאוד שמחתי שמישהו הסריט וראה את זה, וראיתי את זה, זה היה לי
חושך בעיניים איך לראות את זה מהצד. כאילו הרבה פעמים זה עולה לי כאילו הסרטון הזה, ואני כאבי ראש עדיין, ובחילות מדי פעם. אתמול הייתי במיון. מאוד מאוד קשה הסיטואציה, כל הזמן צפה לי. לא יודע איך לצאת מהסיפור הזה. עמי עצמו נלקח משם לתחנת המשטרה. לדבריו, אשתו הדואגת, לשניים ילד הנדרש לטיפול רפואי צמוד, מתקשרת שוב ושוב ולא משיגה אותו. הוא נחקר וגם הגיש תלונה על המחלקה לחקירות שוטרים. בעלי ביתר ירושלים, משה חוגג, שוב מסתבך שנה וחצי אחרי שנעצר בחשד לעבירות מין והונאה. המשטרה עוצרת את חוגג שוב, מפני שלא שילם את הערבות על שחרורו בסך 10 מיליון שקלים. דניאל אלעזר, בינתיים גייס חוגג מיליון שקלים נוספים, הוא שוחרר. במשטרה מתעקשים שאת כל היתרה ישלם במזומן. כן, נכון, ממש ככה. חוגג הציע אל המשטרה לשלם את היתרה 7.5 מיליון שקלים בערבות לנכסים של בני משפחתו, אבל במשטרה חוששים שאם מחר הוא בורח מהארץ יהיה קשה לממש את הנכסים האלה, ובעצם הם צפויים להתנגד מחר בבקשה הנוספת. היום בבוקר, כמו שאמרת, מגיעים חוקרי להב לביתו של חוגג, עוצרים אותו אחרי שבאמת אתמול פג התוקף של המועד שהוא צריך להעביר את התשלומים הנוספים, כבר לפני שנה וחצי שהוא נעצר עם אותן חשדות חמורים, עבירות מין והונאה במטבע הקריפטו. הוא התבקש לתת ערבות של 50 מיליון, סכום אסטרונומי, מתוך זה באמת 10 מיליון במזומן, 1.5 מיליון הוא העביר, ובאמת את היתרה לא. היום בית המשפט עוד מאפשר לו לשלם מיליון שקלים נוספים, והוא עושה את זה, אבל מחר יתקיים שוב דיון שכמו שאמרנו במשטרה דורשים וידרשו שיעביר את כל הכסף במזומן כאן ועכשיו, וזה ברקע שבית ירושלים כרגע כמובן בעיצומה של מכירת הקבוצה לברק אברמוב. הרבה מאוד הסתבכויות יש לחוגג שהוא יצטרך לפתור אותם. תודה רבה, דניאל. וחשד לרצח הערב באוספיה, תושב המקום נורא בזמן שהיה ברכב סמוך לביתו. חן ביאר, אתה מצטרף אלינו מזירת הרצח עם הפרטים. כן, מיכל, הלם גדול כאן באוספיה הערב. בני המשפחה של ג'וזף רוחנה, בן 45, אב לשני ילדים, מתקשים מאוד לקבל כאן את הבשורה המרה הזו. הם מכונסים כעת בביתם, שזו למעשה גם זירת הרצח. רוחנה היה בדרכו הביתה מהעבודה, הוא הספיק להיכנס למתחם שבו הוא מתגורר ממש כאן מאחוריי, ואז התנפלו עליו הרוצחים שכנראה עקבו אחריו, ירו לעבר הרכב שלו לפחות 8 כדורים ונמלטו מהמקום. הם כנראה ברחו לאזור מיואר שיש גישה אליו ממש מסמוך לזירת הרצח. נמצא בקרבת מקום הרכב שעל פי החשד שימש אותם, שהוא שרוף, וההנחה היא שהם רצו לשבש באופן הזה את הראיות. זה חיסול שנראה ממוקד, בדרך כלל דפוס פעולה ששייך לגורמים עבריינים, אלא שכאן אנחנו מדברים על אדם שהוא לא בעל עבר פלילי, לא ידוע על שום סכסוך שהיה לו, ולכן סיבת הרצח הזו היא בינתיים אינה ברורה. המשטרה פתחה בחקירה ואנחנו נראה מה תעלה החקירה הזו. תודה רבה, חן. אנחנו עוברים עכשיו לדרמה בכדורגל הישראלי. אחרי 8 שנים מחלוץ מואנס דבור פורש מנבחרת ישראל. לפני כשנה, בזמן מבצע שומר החומות, מתח דבור ביקורת על כוחות הביטחון שפעלו בהר הבית. הוא גם כתב פוסט בנושא הזה, ומאז הוא סופג במשחקים קריאות בוז. לדבריו, הוא פשוט החליט לסיים את הפרק הזה בנבחרת ישראל ולפשוט את המדים הלאומיים. יואב בורוביץ', ראש תחום הספורט, עם הדיווח. בדרך לעוד אחד, לא מוסר, מואנס! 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 בעשור האחרון, מעט מאוד כדורגלנים ישראלים נתנו את התוצרת של מואנס דבור. ויהיה 3! אכן כן! 3-1 נבחרת ישראל! שכבש בנבחרת ישראל 15 שערים ב-40 משחקים. החלוץ הערבי-ישראלי בין ה-30 הפך לשחקן קבע בהרכב הנבחרת. באוויר פנימה! אבל בשנה וחצי האחרונות מעמדו של דבור בנבחרת התערער, ולא בשל סיבות מקצועיות. במאי 2021, בזמן מבצע שומר החומות, העלה דבור פוסט ברשתות החברתיות, ובו כתב, אלוהים ישלם מבני העוולה. דבור כתב את הדברים בעקבות עימות בין בן משפחה לבין כוחות הביטחון הישראלים בסמוך להר הבית. לאחר אותו פוסט, בכל פעם שדבור שיחק בנבחרת ישראל, אוהדים רבים שרקו לו בוז. מואנס דבור, להיות לו לא שריקות בוז אלא מחמאות על המשחק הטוב שלו, על השער שהוא הבקיע. מה בסך הכל אמר דבור?
הוא אמר שאלוהים ישלם לאלה שעושים דברים לא נכונים, כמו שאצל היהודים יש, שחז וחלילה, חז וחלילה קורה איזשהו מקרה, השם יקום את דמו. לך מותר להגיד השם יקום את דמו, אבל לבן אדם אמר שאלוהים ישלם למי שפגע במישהו, מי שעושה טעות שאלוהים ישלם לו. אלוהים, בסדר. דאבור, שהרגיש כי אינו מקבל מספיק תמיכה וגיבוי מאנשי הנבחרת וגם מחלק מהשחקנים, החליט היום לפרוש מהמדים הלאומיים. נוצרה פה סיטואציה בתקופה מאוד רגישה שלא הייתה טובה. הסיטואציה הזאת, יש מקרים שהיא דואכת, במקרה הזה היא לא דאחה והפריעה לשני הצדדים, הפריעה למעשה גם לשחקני הנבחרת וגם למונס דבור בעצמו. אחרי כל מה שעבר בתקופה האחרונה, אני חושב שהוא עשה בשכל, והמשפחה שלו אפילו לחצה אותו קצת, שיגמור עם הסיפור הזה, כי זה לא נעים, זה לא טוב. אז אני חושב שההחלטה שלו היא נכונה. רבים שמחים היום לראות את דבור פורש מהנבחרת. ביניהם גם חבר הכנסת איתמר בן גביר שכתב, אני שמח שהמחאה שהובלתי נשא פרי ושדבור הודיע על פרישה מנבחרת ישראל. מי שמדבר ופועל נגד החיילים שלנו, לא ראוי ללבוש את המדים ולייצג את מדינתנו. בן גביר עוד לצן אחד שמחכה רק לקטעים האלה, זה הלחם שלו. מצידו שיזריקו אותנו לים זה יהיה הכי טוב, אבל אנחנו פה, אנחנו פה, אני אומר לו, אנחנו פה, נשאר פה. מואנס דאבור משחק בשנים האחרונות בבונדסליגה הגרמנית. כעת, לאחר שפרש מהנבחרת על רקע דתי-לאומי, ספק אם הוא יחליט בעתיד שהוא רוצה לחזור לליגה הישראלית. הכדורגל הישראלי ואחד מגדולי חלוציו בדור האחרון הולכים ומתרחקים. 98 ימים לבחירות, אחרי שבועות של מגעים, איילת שקד מקווה להכריז מחר על איחוד עם יועז הנדל. יערה שפירה, אז את מספרת לנו ששקד כבר שריינה אולם להצהרה מחר? נכון. אופטימיות של שקד שנובעת ממגעים אינטנסיביים מאוד עם הנדל, שבמסגרתה חברים במפלגה התבקשו להיערך להצהרה רשמית של שקד מחר בשבע בכפר המכבייה, גם על החיבור, גם על פתיחה רשמית של קמפיין הבחירות, אבל צריך לציין, זה עדיין לא סגור סופית. שקד תכננה במקור לקיים את ההצהרה הזאת היום, היא דוחה אותה למחר, אבל יש עדיין נקודות במסע ומתן שלא נסגרו, ולכן יש עדיין אפילו סיכוי ששקד תספוג עוד דחייה. הצהרה שבה שקד מיועדת לדבר על מפלגת ימין ממלכתי, לא תפסול בהצהרה הזאת את נתניהו, ואולי אפילו תציג שם חדש למפלגה במקום ימינה. זה עדיין בהתלבטויות בין הנדל, שקד ואנשיהם. אז זה בגזרת שקד, ובמקביל, בענייני מצטרפים חדשים בימין, בכיר מחש לשעבר משה סעדה, שעולה לכותרות עקב ראיון, שנתן למתחרינו בחדשות 12, ובו מאשים גם את אלשך, גם את שי ניצן, שהם לכאורה תייחו חקירות. סעדה בוחן עכשיו אפשרות להצטרף לחיים הפוליטיים, קיבל הצעות מכמה מפלגות, ובסביבתו אומרים שהוא בוחן ברצינות את ההצעות האלה. תודה רבה, יערה. עכשיו למוסף הסביבה שלנו, הזמן הירוק. ההתחממות הגלובלית הרסנית מאוד גם לתחום המזון. פירות וירקות שגדלו בישראל כבר לא שורדים כאן עוד. ענבים מיוחדים ליין שמבשילים עוד לפני שסיימו להתפתח, וחקלאים בכל הארץ שנאלצים לעקור מטעים ולעבור לגידולים שמתאימים לאקלים הקיצוני. אז מה יקרה בצלחת שלנו כשיהיה כאן חם עוד יותר? יפעת גליק ממשיכה לעקוב בפרויקט המיוחד מעלה וחצי. שרדונה הוא אחד היינות האהובים בעולם. מה שהפעולה הזאת עושה, היא גורמת לחומרי הארומה לעלות. שנייה, תן לי תום גם לראות עם הארום הזה. אין על יין בשבע בבוקר. טעימה של היין מתחילה קודם כל במראה. אנחנו צריכים להסתכל על המראה. תגיד את זה סתם בשביל הדוויין. לחיים. הדווין זו לא הבעיה היחידה של עודד שוסייב, יינן מרכז הארץ. בשנים האחרונות הוא מרגיש איך הטמפרטורות עולות ונותנות לענבים מכת מוות. טוב, אז עכשיו כשאנחנו שמחים, בואו נדבר על הדברים העצובים באמת. טוב, אז האירוע הזה של ההתחממות הגלובלית זה אירוע שמתרחש לצערי. השפעה של זה כמובן היא שאין את היין הזה יותר. כלומר, אנחנו שותים פה את הבקבוקים האחרונים פחות או יותר, אז צריך לדעת להעריך את זה. את מרשה לי למזוג לי עוד קצת, נכון? בטח. תודה. אתה תשתכר, זה טוב.
זה מטורף. מזג האוויר השתגע. מה זאת אומרת? הוא השתגע כי עכשיו זה טוב, ושנה שעברה זה היה גיהנום, והכל פה פשוט בלתי צפוי. כבר 20 שנה עודד הוא אבא ליקב, אבל בשנים האחרונות הוא מרגיש איך הענבים משתנים לו מול העיניים. טמפרטורות קיצוניות במהלך היום גורמות בעצם לצמח להתגונן, ואז הוא לא עושה פוטוסינתזה, ולמעשה כל תהליך ההבשלה נתקע. הגפנים זקוקות למאות שעות של קור, אקלים חם יותר פוגע בהן ומשנה לחלוטין את תהליך ההבשלה. התוצרת עלובה. התחלתם לבצור בתאריכים אחרים פתאום? לגמרי. מה? למשל, שנה שעברה הכל התחיל הרבה יותר מוקדם. בדרך כלל אנחנו רגילים שמגיעים לחגים ועדיין לא סיימנו את האדומים. שנה שעברה הכל הסתיים. הרבה לפני. אין דברים כאלה, זה לא קורה. אז בצרתם חודש לפני, מה קרה? לא. הענבים צריכים את הזמן שלהם, צריכים להבשיל, לפתח את חומרי הארומה. מה שבעצם נוצר זה שקיבלנו עלייה מאוד מאוד גבוהה בסוכר, מה שאילץ אותנו לבצור מוקדם, ובעוד שכל שאר הדברים שהיו צריכים להתפתח עדיין לא התפתחו. וזה לא תהליך נורמלי. לפי מחקרים, התחממות בשתי מעלות צלזיוס תגרור אחרי האובדן של כ-56% משטחי הגידול של זנים שנחשבו פופולריים. הם פשוט התחילו להיות שחורים ולמות מהחום. יש פה זנים היום בארץ שכבר לא נוטעים אותם כי יודעים כי חם פה מדי. כן, אז זה יותר, מה? יש אלפינו נואר. פטי ורדו זה זן ירד משמעותית. קברנה? קברנה גם. שרדונה? השרדונה נפגע מאוד שנה שעברה. על הזנים הפגיעים ביותר נמנים למשל טרביאנו, שעלול לאבד 76% משטח הגידול שלו, וריזלינג, ש-66% משטח הגידול שלו ייעלם. תראה, יהיו כאלה שיסתכלו, ויגידו, יין לעשירים בלבד וזה, אז יהיה להם לעשירים קצת פחות זנים. מה קרה? אנחנו מדברים פה על פחיתה ביבולים, זה לכולם, גם בעיינות הכי פשוטים. אני תמיד הייתי קונה את החמש במאה. קודם כל, פעם בעבר אפשר היה לקבל יין סביר גם ב-5 ב-100. והיום? קשה מאוד. אנחנו לא מדברים פה על ה-high-end והעשירים וכו'. לא, זה לכולם. זה לא רק היין. בישראל יש ירידה של משהו כמו 30% ביבול הפירות שזקוקים למנות של קור כדי לחיות. ואם נרחיק לצפון, ממש רגע לגבול עם לבנון, נמצא מתי תפוחים שלמים שהלכו פייפן. מאות דונמים של עצי תפוח נדרסו על ידי מכונות בקיבוץ יפתח. פה, איפה שאנחנו עומדים, הייתה חלקה של תפוח, ואנחנו עכשיו עושים חישוב מחדש, מה נכון לנו לגדל פה בעצם. אחרי כמעט 60 שנה, שבהן כתפו את התואר התפוח הכי יפה, בקיבוץ יפתח הבינו שהחום הורג אותם. התפוח צורך הרבה קור. אנחנו בגובה של 420 מטר מעל פני הקרקע. קור זה אתם. אצלנו זה כבר לא עובד. נדרשו רק 10 ישיבות של ועדת הקיבוץ כדי להסביר לוותיקים, בהם גם זיגי, שהיה פעם רכז המשק החקלאי. אותו היום אומרים מנהל, פעם אמרו רכז. מנהל מקבל קצת יותר כסף, יעני. היה מין כאב כזה, צביטה בלב. גידלנו וטיפחנו וריססנו והשקנו. והכרנו כל עץ ועץ. אגף הפירות הוא באמת המפסיד הגדול של ההתחממות הגלובלית. ב-2021 עמד היקף הפיצויים למגדלי פירות על 80 מיליון שקלים. משרד החקלאות, העמדה שלו הייתה שצריך להגדיל את התמיכה של המדינה בביטוח. מתי ההחלטה הייתה? וואו, זה לפני 3 שנים. רגע, ומה קרה עם זה? זה לא קרה עם זה יותר מדי. באותה שנה ממש שילמו בקרן הביטוח לנזקי הטבע בחקלאות 300 מיליון שקלים לכלל החקלאים בגלל מזג האוויר, כמעט פי שניים ממה שהיה לפני עשור. יש פחות נושא של הערכות למה שעתיד לקרות ויותר נושא של התמודדות עם המצבים הקיימים. כיבוי שריפות כזה. כן, לא למצב, לאיזושהי הערכות מראש. למה זה? אנחנו שנינו באותה סירה בנושא הזה. למה זה קורה? למה? זה קורה, כי ככה, בסך הכל ככה עובדים במדינה. אלא שבזמן שמשבר האקלים בועט בחקלאות חזק,
גוברות המחלות שמתפשטות בחום, והשימוש בחומרים מדבירים עולה בהתאם. היום אין לנו ברירה, אנחנו חייבים להשתמש בחומרים כימיים, לרסס את העצים עם חומרים שגורמים להם, לעזור להם להתעורר. פעם זה היה טבעי. ההדברה עצמה פולטת חומרים מזיקים לאוויר, ואם נקפוץ רגע למגדלי הענבים ליין מתחילת הכתבה, הם מתעקשים לישן בתוך חביות עשויות עץ. אפשר לישן יין בתוך חבית בטון? אפשר. אפשר לישן יין בהמון צורות. הטכנולוגיה קיימת, זה פשוט השימוש בעץ שקצת פחות ידידותי לסביבה. אז למה אתם לא עוברים? יש פה עניין של מסורת, של הרגל, של תרבות מסוימת שנצברה עם המון המון שנים. וזה משהו שהרבה פעמים מאוד קשה להיפרד ממנו. זה כמו שאת רגילה לאכול את המאכל של סבתא שלך בשישי בערב, יגידו, אין עכשיו, אבל לא אכפת לך, את רוצה את המאכל של סבתא שלך בשישי בערב. אבל בסוף, הרי מי שישאר להתמודד עם המסורת של סבתא ועם ההשלכות הסביבתיות שלה, הם בני הדור הבא. מה אנחנו משאירים לנכדים שלנו? אני לא יודע. איזה עולם, איזה מדינה. חקלאות הולכת ונכחדת. ערב טוב, אנחנו מלווים את הסדרה מעלה וחצי, גם מכאן, מהאולפן הווירטואלי של הזמן הירוק. תכף ננסה להדגים איך נראה משבר האקלים ומהן ההשפעות שלו גם בעזרת מציאות רבודה. ישראל נחשבת נקודה חמה. אנחנו נמצאים במיקום הגיאוגרפי שסופג הכי הרבה השפעות על משבר האקלים. או בקיצור, יהיה חם יותר, יבש יותר, פני הים אצלנו יעלו עוד, וצפויים כמה אירועי סי של גשמים, שיטפונות, כמו שיורדים עכשיו פה במסך הזה, סחף קרקע והצפות ברחבי המדינה. בהשוואה לעולם, קצב ההתחממות בישראל גבוה פי שניים. אם העולם מתחמם מסוף המאה ה-19, במעט יותר ממעלה אחת, אצלנו, רק מ-1980, עלתה הטמפרטורה במשהו כמו 2 מעלות בממוצע. זה הרבה. התרחיש הפסימי מדבר אפילו על עלייה נוספת של 4 מעלות עד סוף המאה. מחקר שערך המשרד להגנת הסביבה גילה איך חלה עלייה חדה ומובהקת בתמותה של בני האדם, תוצאה של ההתחממות. זה קרה לאורך 8 מקרים, שמוגדרים מדעית גלי חום לאורך השנים. כל גל כזה בישראל מביא ל-45 מתים בממוצע. הפגיעה הגדולה במיוחד באוכלוסייה של בני 70 ומעלה. בממוצע, יש פחות ימי גשם בשנים האחרונות. ב-30 השנים האחרונות חלה ירידה בכמות המשקעים הממוצעת בצפון מזרח הארץ, באגן הניקוז של הכינרת, ופחתו כמויות השלג גם על הרי הלבנון. על פי התחזיות האקלימיות, עד סוף המאה תימשך הירידה במספר ימי הגשם ותחול הפחתה בולטת יותר של משקעים בכל רחבי הארץ. עכשיו, נניח שאני על חוף הים. דמיינו גם אתם שאתם הולכים למסעדה ככה קו ראשון לים, ועכשיו מגיעים פתאום המים. נניח שהם היו פתאום עולים, הנה כמו פה, הופה, ואז אתם שואלים את עצמכם איך זה יכול להיות. זה בגלל שבים התיכון הקצב של עליית המפלס גבוה ביחס למגמות העולמיות, והמשמעות היא הצפה, כמו פה, של אזורים מסוימים. תשתיות עלולות להיפגע. מינים של בעלי חיים שחיו בגובה מסוים ייפגעו, ועל בעלי החיים שיושפעו מההתחממות הגלובלית אנחנו נרחיב עוד בשבוע הבא. עדיין בעניין הזה, מזג האוויר הקיצוני ממשיך לפגוע בעוד מוקדים ברחבי העולם. היום היה תורה של סנט לואיס בארצות הברית, כתב חדשות החוץ יואב זהבי, אז גשמים עזים ושיטפונות ענק גם שם, תכף נראה את התמונות. כן, אזור סנט לואיס מיזורי, אנחנו מדברים על סיי גשמים, סי של 107 שנים מיכל, זה קורה בעיר סנט לואיס, מדינת מיזורי, המערב התיכון של ארצות הברית. 17 סנטימטרים בתוך 5 שעות. זו כמות גשמים שקצת קשה לתפוס אותה. צוותי הצלה עשו שם עם סירות קטנות בניסיון לחלץ לחודים. זה מה שקרה נכון לשעות הבוקר שם. זה לא מאוד מזמן שעוננו. 18 בתים לפחות הוצפו, ומזג האוויר הסוער הזה צפוי להימשך שם גם מחר. חשוב להגיד, מיכל, שאירועים מהסוג הזה של ירידה של כמויות גדולות של גשמים בתוך טווח זמן קצר מאוד. זה חלק מהעניין של שינויי האקלים. אנחנו יודעים משלל מחקרים שאירועי קיצון מהסוג הזה ילכו ויתגברו ככל שכדור הארץ ימשיך להתחמם. זה קורה גם שם. תודה רבה, יואב. תודה. נשיא ארצות הברית לשעבר טראמפ צפוי לנאום הערב בוושינגטון, לראשונה למעשה מאז עזב את העיר אחרי ההפסד בבחירות. נתן גוטמן בוושינגטון, והנאום הזה, נתן, מגיע ימים ספורים אחרי השלמת סבב העדויות הראשון בקונגרס, שגם הצביע עליו כאחראי להסתערות על גבעת הקפיטול.
כן, מיכל, דונלד טראמפ חוזר לוושינגטון, אותה הוא עזב אחרי ההשבעה, ובעצם לא חזר מאז להופיע כאן, והוא חוזר לוושינגטון מאוד שונה. וושינגטון שעסוקה כולה עכשיו בעצם בחקירות של מה עשה דונלד טראמפ ומה הוא לא עשה באותו יום, בשישה בינואר, כאשר תומכיו הסתערו על גבעת הקפיטול בניסיון להפוך את תוצאות הבחירות. הוועדה הציגה בשבוע האחרון עדויות וטענות מאוד קשות כלפי דונלד טראמפ, בין היתר הטענה שהוא לא רק שלח את תומכיו וגבעת הקפיטול, אלא שהוא גם ישב באפס מס וסירב לנקוט בצעדים כדי לעצור את האלימות אחרי שזו התרחשה. דונלד טראמפ מגיע לוושינגטון לא כדי להודיע שהוא רץ שוב, הדבר הזה כנראה ימתין עד לאזור בחירות האמצע בחודש נובמבר, אבל כדי להציג את החזון שלו לעתיד, הוא הבטיח לשאת נאום על חוק וסדר והצורך להילחם בפשיעה והמדיניות שלו לעתיד. מן הניסיון אפשר להגיד, מהנאומים שראינו של דונלד טראמפ בשנה האחרונה, הרבה מזה גם יעסוק בטענות שלו, לפיהן הבחירות נגנבו ממנו, טענות שהוא הופרכו כמובן על ידי כל הגורמים. ועוד דבר שמדאיג את דונלד טראמפ בימים האלה, שני עוזרים בכירים של סגנו לשעבר מייק פנס כבר העידו לא רק בוועדת הקונגרס, אלא גם בחבר המושבעים המיוחד שחוקר מאחורי דלתיים סגורות את הפרשה הזאת, וזו חקירה שעלולה להוביל גם לכתבי אישום. נתן, תודה רבה על הדיווח שלך. 4 שנים אחרי שהמבצע לחילוץ נערים שנלכדו במערה בתאילנד במשך 2.5 שבועות ריתק את הצופים בעולם, עכשיו הסיפור הדרמטי הזה מגיע לקולנוע. כתב חדשות החוץ יואב זהבי על המותחן המציאותי שיהפוך בקרוב לסרט עלילתי. זה היה מותחן שריתק את העולם. במשך 17 ימים עמלו מאות אנשי הצלה על חילוצם של 12 נערים, שחקני כדורגל והמאמן שלהם שנלכדו במערה בתאילנד. עכשיו, הפרשה שנראתה כאילו נלקחה מהסרטים, מגיעה למסך הגדול. הסרט בבימויו של הבמאי זוכה האוסקר רון הווארד, ובכיכובם של ויגו מורטנסן וקולין פרל, משחזר את המאמצים הכבירים של צוותי החילוץ וההנדסה משלל מדינות שהגיעו לתאילנד כדי לסייע למקומיים במרוץ נגד השעון להצלת הנערים. Since I started talking to these guys and interviewing them and getting to know them, I felt an immediate connection to having talked to the astronauts on Apollo 13. I found it nerve-wracking. You know, it was as safe as they could make it, but it was still, they built these extraordinarily elaborate cave networks. They built about 4 or 5 different sections of the cave that were designed based on the ordnance that we have of the Tam Luang cave system. על המסך הגדול תוכלו לצפות לא רק בכוכבי קולנוע נוצצים, אלא גם בשחקנים תאילנדים חסרי ניסיון שהם מגלמים את הנערים שריתקו עשרות מיליוני צופים על הגלובוס. הנערים בגילים 11 עד 16 ומאמנם בן 25 סיירו במערה בצפון תאילנד לפני כ4 שנים, כשלפתע גשמי מונסון עזים הציפו את האזור ולכדו אותם בתוך המערה. במשך ימים ארוכים שאבו צוותי הנדסה מאות מיליוני ליטרים של מים מתוך המערה, במקביל זחלו מחלצים בתוך הנקיקים בניסיון למצוא סימן חיים. We thought there'd be a movie, but we didn't think beyond that. And I have to say, we didn't think anything. When we were in Thailand, we just were so focused on the job that, you know, people saying that would make a great movie. You know, that wasn't in our minds at all. בתום דרמה שנראה הייתה שתסתיים בטרגדיה גדולה, הצליחו המחלצים לאתר ולהוציא מן המערה את כל הלכודים. מחלץ אחד מת במהלך המבצע. Well, we didn't have much contact with the boys who were very protected there in Thailand. And in a lot of ways, I don't think they wanted the boys to turn into these international celebrities. They wanted to let them grow up and go to school and follow their own course. So, you know, the movie will be going to Thailand, and I don't know it, you know, if they'll want to see it or not. הסרט צפוי לצאת לאקרנים בארצות הברית בסוף השבוע, וב-5 באוגוסט יהיה זמין לצפייה בשירות הסטרימינג אמזון פריים. אם הסרט העלילתי יצליח להתעלות על המותחן המציאותי, את התשובה לשאלה הזאת נדע בימים הקרובים. עכשיו לפרויקט המיוחד שלנו, לוחמות בחזית על המשבר בין הרבנים ובין צה"ל על רקע שילובן הגובר של נשים ביחידות קרביות. בעבור תלמידות אולפנה ברחבי הארץ, ברירת המחדל הרשמית הייתה תמיד ועדיין השירות הלאומי, אבל רוחות המרד נושבות עכשיו גם בקרב תלמידות מהמוסדות השמרניים ביותר. יאיר רטינגר ורועי שרון פגשו עשרות מהן שניצלו את החופש הגדול כדי לעלות על מדים ולהשתתף בגדנה. מי בא ראשון הרצה? בואי מוריה.
אני אומרת ערב טוב מחלקה אחת, אתם עונות לי ערב טוב עממים. ערב טוב מחלקה אחת. ערב טוב עממים. מעולה, עכשיו אנחנו נתחיל במסע. בשקט, אף אחת לא מדברת אחריי. אז הדמות שעליה אנחנו הולכות לעבור במסע, קוראים לה תמר אריאל. היא נולדה ב-1989 במסעות יצחק, אבן שמואל, אולפנה. כמו שאתם מבינות, היא בת דתייה. אחרי שהיא סיימה את הבית ספר, היא הייתה בדיוק בשאלה שלכם לאן היא הולכת, שירות לאומי או צבא. וההחלטה שהיא קיבלה היא ללכת לשירות לאומי. אבל הרגישה שבסופו של דבר היא לא מיצתה את התרומה למדינה. היא התמיינה לקורס טייס, ואחרי כל המיונים המפרכים, בסופו של דבר היא גם הצליחה לעבור אותה. בכל הכותרות היה כתוב, הנווטת הדתייה הראשונה בצבא, ובעצם תמר הייתה פורצת דרך בשביל כל הבנות הדתיות, לא רק בקורס טייס, אלא בצבא בכללים. אף אחד לא עובר את מי שמקדימה, ואף אחת לא עוברת את מי שמאזורון מאחורה. הייתי ברורה, חזק. כן, הסמלת! שאלתי אם הייתי ברורה. כן, הסמלת! מעולה נשמע טוב. מאיפה אתם חיילות? בפתח תקווה. מאיפה לומדות? מעולה, דרגנים. למה אתם פה? מגנים יפלו. אני פה, ספציפית אני, כדי לבוא לשאול שאלות. בדרך כלל בתי ספר של הדתיים, של האולפנות, פחות מכווינים מהמקום הזה של הצבא, לא מכווינים, לא מסבירים. אני באתי, כמו בגמרא, שיש הכל מבוסס על שאלות, הכל על תלמוד, הכל כאילו חקירה, אני באתי לבוא ולראות בעיניים שלי, בגדנה, איך מתנהל צה"ל. למה דווקא מלכתחילה לבחור אוטומטית בשירות? מחלקה אחת! כן, המפקדת! אני חייב לשאול שאלה אחרונה על החציות האלה. מה אפשר לספר מה קרה? כן. אז ככה, לפני שהגענו אמרו לנו שיהיו חציות, לא בדיוק הבנו באורך ברך, באורך מקסי וזה, ואז כשהגענו ראינו שיש רק או מכנסיים או חציות מקסי, וממש הגענו לבעיה, כי לא נלך פה עם מכנסיים, כי מסתובבים פה הרבה בנים, ואז האמת שהמפקדות היו ממש אחלה. הן מאוד דאגו לנו שנרגיש בנוח גם עם כל השלושה ימים האלה שאנחנו יכולות לעבור פה, ונשארו לנו, נראה לי, די חד פעמי כזה, לא? בסיס גדנה בצפון, אמצע החופש הגדול. אלה לא חיילות, אלא תלמידות אולפנות מכל רחבי הארץ שבאו לכאן מיוזמתן ועל חשבון שלושה ימי חופשה יקרים בין י' ל-י' ב'. הן באו לבדוק בעצמן. מה עשו האחיות הגדול שלכם? שירות. מבחינת המשפחות שלכם? אבא שלי פחות בעד, אבל אמא שלי כל החלטה מאחוריי תקבל. המשפחה שלי היו מעדיפים שאני אלך לשירות, זה נראה להם כמו בזבוז זמן אולי. אני יכולה ללמוד בזמן הזה. יש הרבה עדפות שאני כאילו סוג של אולי הורסת לי את החיים. חינוך הדתי מבחינת האולפנה בטוח שפחות מעדיפים שנלך לצבא ומלמדים אותנו יותר להתגייס לשירות לאומי, כי זאת הדרך הדתית. כבר שנים שאנחנו עוקבים אחרי הגידול במספר הדתיות שעולות על מדים, חורגות מהקו הרשמי שמגיע מהמורות והרבנים, ואפילו מפסק הלכה מיוחד של הרבנות הראשית. רוב מוצק של בוגרות המערכת עדיין הולכות כמצופה מהן לשירות לאומי, אבל הסכר נפרץ מזמן, ועולה משנה לשנה. מה שמפתיע היום נוגע לחלוקה הפנימית בתוך הציונות הדתית. הגל הגיע גם לחלקים השמרניים ביותר במגזר. עדיין יש לי התלבטות, כי מצד אחד אני יודעת שאני מאוד רוצה לעשות את הצבא. מאוד כאילו רוצה להתגייס, אני חושבת שהמסגרת מאוד תתרום לי. מצד שני אני יודעת שזה מאוד לא מקובל אצלנו, והמשפחה שלי כאילו לא כזה תומכת בזה. כשאני מבקרת חיילות, וכשאני מדברת עם חיילות במסגרת העבודה שלי באלומה, אז אתם תופתעו, מה נראה לכם? שהבעיות והאתגרים שחיילות מציפות. מה לדעתכן הן מעלות? דתיות כמובן. שבת, שירות מעורב, שמירה על אורח חיים דתי, שמירת נגיעה. אז אתם מעודדות את בנות המגזר להתגייס לצה"ל. אני קמה כל בוקר כדי להגיד לבת הדתייה שהיא יכולה לבחור. מהמקום הפמיניסטי, שלא יכול להיות שיש איזשהו מערך גדול שקורא לעצמו החינוך הממלכתי-דתי, שהוא מחליט מה נכון לי. שיגעו לנו את הילדות, מגייסים לנו אותם לצבא, הם נכנסו יהודיות, הם לא יהודיות בקצה. מאז האמירה ההיא של הרב יגאל לוינשטיין, אלפי אולפניסטיות כבר הספיקו לקבל תעודות חוגר ואפילו לגזור אותן. הרבנים שמים דגש לא על הבחירה של הצעירות, אלא על ארגונים כמו אלומה, שמסייע לדתיות בתוך הצבא גם בלי פיקוח מוסדות החינוך, כמו כאן, בגדנה. איזה אחוז עם מוסדות החמד מכניסים אתכם? בערך 35% מבתי הספר. אנחנו נכנסות קומפלט, מחנה לצו ראשון ועד תהליך הגיוס, בסוף מילוי השאלון העדפות. יש בתי ספר שמזמינים אותנו לכל מיני וריאציות אחרות, לבוא רק בכיתה י"ב, לבוא רק בשעות אחר הצהריים.
אנחנו תופרות כל חליפה שבית הספר מעונן, יש בית ספר שמזמין אותנו אל המורה הביתה. זאת אומרת, רוב בתי הספר של החמד לא יכניסו את אלומה בכלל. רוב בתי הספר של החמד לא מכניסים את אלומה היום, נכון? אבל זה לא עוזר להם במיוחד. באמת, היום המדיה, הבנות מוצאות, אמרה לך אחת הבנות, אני מעוניינת להתגייס, עשיתי גוגל, מצאתי אלומה. הבנות מתגייסות לצה"ל. יש תנועה בציונות הדתית להיפתח. רוב בוגרות החינוך הממלכתי דתי עדיין הולכות לשירות לאומי, אבל המיעוט המתגייס גדל בעקביות משנה לשנה. בצה"ל מסרו לנו על 2,700 בוגרות החמד שהתגייסו רק בשנה החולפת. לשם השוואה, בשנת 2010 המספר עוד עמד על 935. והנה נתון טרי ומפתיע, 18% מהן מתגייסות היום לתפקידי לחימה. הדרמה כאמור נעוצה לא רק במספרים, אלא ברקע הרוחני והקהילתי של נערות שכבר לא לוקחות את השירות הלאומי כמובן מאליו. מחלקה אחת, כן המפקדת! המשפחה שלי דתית, הבית ספר שלי דתי, היישוב שלי דתי ברובו, זה אני לא מכירה סביבה אחרת, ופתאום להגיע למקום שהוא רובו חילוני, זה חשש, זה משהו שאני לא מכירה, זה הלא נודע. אנחנו לא הבאנו אותם, הם בחרו להגיע לפה בסופו של דבר. אני מאמינה שיש רבנים שפחות היו תומכים בזה ויש כאלה שיותר. יש בתי ספר שגם אמרו לבנות ש... טוב, אני לא אגיד את זה בעצם, זה קצת בעייתי. שלא אוהבים שהם פה, נכון? כן, שלא אוהבים שהם פה, שזה יכול להשפיע על ההמשך שלהם בבית ספר. ובעיניי זה חד משמעית בחירה שלהם לבוא, לראות, לחוות, אם מתאים, מתאים, ואם לא, אז לא. אני מיכל מאולפנת אמנה בכפר סבא. אני חושבת שדווקא אחד מהחששות היותר שכאילו בוערים בזה האורח חיים הדתי. שהמון פעמים זה יותר קשה לשמור ואין מה לעשות, יגידו מה שיגידו, זה יותר אתגרים. ואם יש תפקיד שאני מוצאת אותו גם בשירות לאומי וגם בצה"ל, למה להעמיד את עצמי באתגרים? בשנה הבאה חלקן יתגייסו לצבא וחלקן לא. חלקן עוד יתלבטו, ואולי הסיפור נעוץ בכך שכעת, כמעט בכל מקום, יש דילמה אם לציית למסר ממוסד שדורות של תלמידות דתיות התחנכו עליו. האולפנה מכוונת לשירות לאומי, כי בסוף זה דרך חיים שהן מאמינות שנכונה אפשר להבין את זה. לאורח חיים דתי. לא, מה תגידי לי? מחנכים אותנו לא רק לשירות לאומי, מחנכים אותנו לשירות לאומי נקודה. בדרך לחדר אוכל היה את הקטע של התפילת מנחה. וזה פשוט הכניס אותי שכאילו התפילת מנחה לא הסתדרה ביחד עם ההפסקה והיינו צריכות להיות לחוצות בזמנים של התפילה. עכשיו, זה מה שהכניס אותי לתהייה, איפה אני מצייתת לחוקים של צבא השם ואיפה אני מצייתת לחוקים של צבא המדינה שלי. אני בטוחה שאני רוצה להתגייס. השאלה איך אני מצליחה לג'נגל בין שתי הדברים האלה. עניין אחר, מה קורה בהוסטלים ובמעונות שמטפלים בכ-20,000 ישראלים עם צרכים מיוחדים, ולמה בשנים האחרונות מצטברים שם עוד ועוד מקרי מוות של דיירים? מחר בזמן אמת תחקיר שחושף עדויות מטלטלות של מטפלים ושל דיירים, וגם תיעוד מיוחד מתוך החדרים הסגורים. הנה הקטע מתוך התחקיר שנשדר מחר. ערב שישי אני מקבלת טלפון בשעה 7 בערב, שאומרים... איזה בשורה זאת, רעה, ממש רעה, בשורה רעה. הבן שלך עלה על כיסא ונפל, וכנראה שהוא השתתק. כשהגעתי ראיתי את הבן שלי, גם הוא לא יכול לדבר, לא יכול... לא, היה לנו ילד, פשוט ילד... אמרתי לה, תקשיבי. איזה עצבים. הבטן שלי אומרת לי שהוא לא נפל, שעשו לו משהו. ואני עכשיו מגישה תלונה במשטרה. והתחילו להעביר אותי מאחד לאחד מהפחד, מאחד לאחד. הילד מ-10 בבוקר, שקרה לו את המקרה, עד 7 בערב... יכלו להציל אותו. הוא ישב בספה, מת מכאבים. שלא הפריע לאף אחד, לאף אחד לא הפריע שהבן שלי ככה משותק, לא יכול לדבר. קראו לו את מטרי הקול. הוא לא יכל לדבר, לא יכל לזוז. הוא רק היום זה איי, איי, כואב לי בשפתיים שאת קוראת את זה. אחרי מותו של אפי, ניגשים חוקרי המשטרה ומוציאים את הסרטונים של מצלמות האבטחה במקום. את מה שקלטו העדשות התקשו גם החוקרים לראות. הנה כאן, בחומרים שנחשפים הערב לראשונה, נראית שורה ארוכה של מעשי אלימות מצד כמה מטפלים במקום כלפי בן ברוך וחבריו למוסד.
כל המקרים האלה, איש מבחוץ לא ראה ושום דייר לא סיפר עליהם. אלמלא מותו של אפי, אף אחד במשטרה לא היה צופה במצלמות ומגלה את הזוועות במקום. כן, והתחקיר המלא מחר, מיד אחרי חדשות הערב. אורי אורלב, מגדולי סופרי הילדים והנוער בישראל, נפטר אתמול בן 93. אורלב כתב עשרות ספרים על ילדותו בשואה, ובהם רוץ ילד רוץ והאי ברחוב הציפורים, שגם תורגמו לשפות רבות. דורית אסרף מזרחי ושני נחשוני נפרדות ממנו. אני צריך להיזהר מאוד, כמו שהולכים על אגם קפוא, שהקרח חלש, מפני שאם אני אנסה לדבר על זה כאדם מבוגר, על מה שקרה לי, אז אני יכול, הקרח יכול להישבר מתחת לרגליים שלי, ואני לא יכול לעלות בחזרה. אורי אורלב היה סופר ומתרגם שכתב בעיקר ספרות ילדים. עד שהילדים לא גוססים מרעב, הצורך לשחק הוא כמו רעב וכמו צורך לישון. רבים מספריו עסקו בילדותו בתקופת השואה ובשנותיו הראשונות בארץ ישראל. אני הייתי ילד בתקופת השואה. אני לא יכול לספר על התקופה הזאת כמבוגר, פשוט אני לא מסוגל ולא רוצה. אני לא יכול לתאר לעצמי את ילדיי במצבי, מצב הכי הקטן, ואני פשוט מספר רק את זיכרונות הילדות שלי. הוא נולד בוורשה בשם יורק, במהלך השואה נרצחה אמו, אביו נלקח בשבי, והוא שהה שנתיים במחנה הריכוז ברגן בלזן, עד שעלה לארץ לקיבוץ גניגר. אני פחדתי רק במצבים סטטיים. זאת אומרת שהיינו באיזשהו מחבו, או באיזשהו חור, או באיזשהו מרתף, או בעליית גג, ושמענו את הגרמנים או את השוטרים היהודים, או מישהו מחפש אותנו ודופק בקירות והולך על הגג. אורלב זכה בפרסים רבים, בהם פרס אנדרסן לספרות ילדים ונוער, פרס ביאליק לספרות יפה, ופרס קורצ'ק הבינלאומי. שאצלנו בבית סיפורי השואה זה היה דבר מאוד יומיומי, והרבה פעמים אפילו היה שם רגעים מצחיקים ומרגשים ומשעשעים. זאת הייתה הדרך שלו בעצם לספר על השואה ועל המלחמה, וזאת גם הדרך שבה הוא כתב על השואה. ופה הייתה בעצם המהלך המהפכני שהוא עשה כסופר נוער, שהוא התחיל לספר על השואה בגובה העיניים של הילד, מנקודת המבט של הילד. ספריו של אורלב זכו לתהודה רבה, חלקם תורגמו לשפות זרות וחלקם עובדו לסרטים, בהם רוץ ילד רוץ והאי ברחוב הציפורים. גילו של אורלב היה תעלומה. אבא שלי נולד בשנת 1929. ובסוף המלחמה, כששחררו אותם עם ברגן בלזן, אז הדודה סטפה, זאת אומרת שהצילה אותם, שהייתה אישה מאוד חכמה, הייתה צריכה להוציא בעצם תעודת זהות או לידה. ומכיוון שילדים קטנים קיבלו יותר אוכל, אז היא רשמה שהוא נולד ב-1933. ואז שאבא שלי בא להירשם לקיבוץ, אז הוא אמר שהוא נולד ב-1931. לא היה לו את האומץ להצעיר את עצמו עד כדי כך. אורלב נפטר בביתו בן 93. הוא הניח אישה, ילדים ונכדים, ובזכות יצירתו, ילדים בישראל ומחוצה לה, מצליחים להבין כיצד נראה העולם בתקופתו החשוכה ביותר, מנקודת מבטו של ילד. אורי אורלב יובא למנוחות ביום חמישי ב-5:30, בקיבוץ מעלה החמישה. יהי זכרו ברוך. ענקית הריהוט השוודית איקאה יצאה בחודש האחרון לסייל הקיץ שלה בהבטחות למוצרים במחיר מוזל והובלות עד הבית, אבל לא מעט לקוחות דיווחו על איחורים בהובלות, על מוצרים שסופקו חלקית ושעות של המתנה לשירות הלקוחות. עופר חלפון כתבנו שמע מהלקוחות הזוהמים על הפער שפגשו בין ההבטחות למציאות. תכננו פה להחליף את הספה כבר הרבה זמן, והגענו לסייל הזה וזהו, נתקענו. כבר יותר משבועיים שאור בן דוד מחכה לספה החדשה שרכש באיקאה. ההובלה נקבעה יומיים אחרי הרכישה, ומיד יום אחרי ההובלה הייתה אמורה לבוא הרכבה. אז אמרתי, סבבה, יום אחרי שרכשתי, יומיים אחרי זה, שלושה ימים, כבר יש לי ספה מורכבת בבית, הכל סבבה. יותר משנתיים חיכו לקוחות רבים, בהם גם אור להכרזה הזאת של רשת איקאה. פתאום תשמעו אותו בכל מקום. איקאה סל הוא אחד המותגים הצרכנים הפופולריים ביותר בקרב הישראלים, ובגלל הקורונה הוא נדחה בשנתיים האחרונות. הגיע היום של ההובלה, כמובן שיצאתי מהעבודה, פיניתי את הזמן שלי, הייתי פה בבית, חיכיתי, אף אחד לא מגיע.
אף אחד לא מתקשר, אף אחד לא מודיע כלום. מבאס מאוד, אבל אמרתי, טוב, בטח ייצרו איתי קשר, מחר, מחרתיים, יבואו צ'יק צ'ק, זה בכל זאת בעיה שלהם, לא שלי. אלא שלצד חגיגת הקניות הגיעו תלונות של צרכנים שנוגעות בעיקר לשירות הלקוחות של החברה, ולמשך ההמתנה להובלה ולהרכבה אחרי שהמוצר נרכש, כמו הספה שלו. היה מאוד מאוד קשה לקבל שירות. מסמסו אותנו, לא באמת נתנו לנו תשובות, אמרו לכל פעם היה תירוץ אחר. אף שקיבל הבטחה שבתוך יומיים תהיה הספה אצלו, באיקאה עדיין לא יודעים מתי יגיע המוביל. כן. בדקתי את זה עם הנציבה שדיברה איתכם היום. ההובלה שהזמנו? אבל אין תשובות כרגע על הפנייה בכלל, אנחנו צריכים לדעת מה קורה אבל... איתה עם ההובלה. אבל למה אין תשובות? כאילו איזה מין תשובה זו אין תשובות? לא ציפיתי מחברה בינלאומית שיש לה סטנדרטים בינלאומיים והיא מפרסמת בתקציבי ענק, מבחינתי זה היה מזעזע. בפייסבוק של איקאה סייל, החברה מזמינה את הלקוחות להזדמנות מיוחדת לרכישת מוצרים במחירים מיוחדים, אבל תגובות רבות של מי שכבר רכש הן בעיקר של תסכול, אכזבה ועוגמת נפש. אני חושב שאם תאגיד כזה גדול באמת לא מסוגל לעמוד בביקושים כאשר הוא מבצע סייל כזה גדול, אני חושב, וזו דעתי האישית, אני חושב שפשוט לא יבצעו, לא יעשו את הסיילים האלה. בועז קטן הזמין מיטות לבנות שלו לפני כמעט 3 שבועות. לקראת יום ההובלה הוא ביטל את התוכניות שלו לאותו יום, אבל איש לא הגיע במועד שקבעו לו. לא נתנו לנו יותר מדי אופציות של בחירת התאריך של ההובלה, די קבעו לנו תאריך שנקבע ל-11 ליולי, שההובלה מעולם לא הגיעה דרך אגב. בשירות הלקוחות קבעו לו תאריך הובלה חדש, אבל הם גם הקדימו בכמה ימים. תהיו אותנו ואמרו לנו, אנחנו יכולים להגיע עוד שעה, אתם בבית. וגם המוצרים שהגיעו לדברי בועז היו פגומים. המוצר עצמו אפשר לראות שהוא נפגם. גם כל האריזות האלה הן פתוחות. זה באמת איזושהי תחושה שזה היה פתוח אצל מישהו, או מישהו פתח את זה, סגר את זה עם מסקנטייפ והעביר לנו. באותו יום אשתי חזרה פשוט לחנות כי לא היה ניתן לתפוס אותם. היא חיכתה שם המון זמן, כ3 שעות עד שהיא קיבלה שירות. בסוף היא פשוט ביקשה לבטל את כל העסקה. אמרו לנו שיספקו לנו 2 מיטות חדשות. וזהו, אנחנו עד עכשיו מחכים לגבי תיאום ההובלה של ההובלות של המיטות החדשות. אור בועז יקבלו כנראה בימים הקרובים את המוצרים שהזמינו, אבל לא בזמן שהובטח להם. מאיקאה ישראל נמסר בתגובה, בעקבות הביקושים הגבוהים שחווינו במהלך סייל הקיץ, ייתכנו עיכובים נקודתיים בהובלה ובהרכבה, אנחנו עושים את מרב המאמצים לספק את השירות האיכותי ביותר עבור לקוחותינו, ועומדים עמם בקשר כל העת. זו לשון התגובה. דקה ומיד אחרי שרון וקסלר עם התחזית הלוהטת לימים הקרובים. מדובר על אדם אובססיבי, הוא פועל המון מהבטן. הוא מאוד מאוד נקמן. The inceptor of the operation was Colonel Galafi. He was the inceptor, it was his idea. And I did it. מכל האויבים שלנו, הוא היה אויב הכי נעים שיכול להיות. הוא רצה את כל הקופה. הוא רצה להיות מלך פלסטין. תמודות במצב הרוח על גבול המניה דיפרסיה. הוא תלמיד של סדאם, אבל הוא עולה על סדאם, באכזרי. יאסין היה צלול, חד, בל נטעה, מדובר במפלצת אדם. אויבים, אבו בקר אל בגדדי, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו 1 ועוד 1. כאן 11. הסכם שלום עם הפלסטינים, זה הוא לא הצליח. אבל האם יוסי ביילין יצליח להכין קפה במכונת אספרסו? הערב בטעויות המוצלחות שלי. והנה התחזית עכשיו עם שרון וקסלר. התחזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! סטאר 7, רק כ10 אגורות ללילה. שרון עם סטאר. שלום לכם וערב טוב. הימים האחרונים שהם חמים מהרגיל הם בעצם הקדמה למה שצפוי לנו גם בחמישי וגם בשישי, אז תורגש עוד עלייה בטמפרטורות, עוד הכבדה בעומס החום, מביא לאורך מישור חוף לגמרי לא סימפטי,
אבל חברים, זה עדיין לא גל חום. בשביל שזה יהיה גל חום, צריך שהטמפרטורות תהיינה גבוהות, במידה ניכרת מעל הממוצע. זה לא מה שקורה, וזה גם לא נמשך כל כך הרבה זמן. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה, גם הלילה. ככה יותר עננים, גם לאורך מישור חוף, גם בצפון מערב הנגב, שם יכולות להיות מגבלות רעות. הכל יתפזר מחר בשעות הבוקר. אלה הטמפרטורות הלילה, 20 עד 21 מעלות בערים, 23 עד 24 לאורך מישור חוף, 21 בצפון הנגב, 27 מעלות באילת. הנה הטמפרטורות למחר, מאוד מאוד דומה להיום, שזה אומר קצת חם מהרגיל, 29 עד 31 מעלות בהרים, 28 עד 30 לאורך מישור חוף עם אחוזי לחות גבוהים יותר, בצפון הנגב 37 מעלות, אילת 40 מעלות, והנה התשקיף שלנו הלא כל כך סימפטי, מחר במעלה אחת מעל הממוצע, חמישי ושישי 3 מעלות מעל הממוצע, זה נמשך בסך הכל יומיים, ואז יש איזושהי הקלה, גם בשבת, גם בראשון, לא ירידה ניכרת בטמפרטורות, אבל בכל זאת איזושהי הקלה. עד כאן, וערב טוב. התחזית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר סטאר 7, רק כ-10 אגורות ללילה. שונים סטאר. ועוד לפני סיום, אנחנו מזמינים אתכם להזין לפודקאסט האקטואליה שלנו עוד יום, הפעם בעקבות החלטת ראש הממשלה לפיד להסיר את הפיקוח על מחירי הלחם. דניאל אופיר ושאול אמסטרדמסקי על הרעיון שמאחורי הפיקוח על המחירים, והאם אולי עדיף לנו בלעדיו. אז חפשו עוד יום באתר כאן, בספוטיפיי ובכל זירות העסקתים. זהו, עד כאן חדשות הערב. ב-11 יהיה כאן עקיבא נוביק עם חדשות הלילה. עכשיו פרק בסדרה התיעודית אויבים. ערב נעים, שיהיה לכם להתראות מחר.